אין עוד מלבדו. רבי חנינה, ככה מספרת הגמרא. וזה לכל אותם שחוששים לכישופים, וחוששים לכל מיני דברים כאלה. אומרת הגמרא, רבי חנינה היה צדיק גדול. באה מחשפת אחת ורצתה לקחת לו חול מתחת לרגליים שלו. על מנת לעשות לו כישוף. וסימנו לרבי חנינה, רבי חנינה, תראה המחשפה הזאת היא לוקחת לך חול. הסתכל עליה רבי חנינה, אמר שתיקח. אין עוד מלבדו. מי בכלל? מה שנקרא לו ראה אותה ממטר. שואלת הגמרא, מה, הוא לא מפחד מכישוף? הרי יש לזה כוח. לכן לא להתעסק עם כל המרעין בישין האלה. כל אלו שמתעסקים בזה, בסוף זה פוגע בהם. מי שהולך למחשפים, השם מרחם עליו. השם מרחם עליו. לא יודעים איזה כתרוג הוא גורם לעצמו בשמיים. והיום הבנתי, יש כאלה במאות ואלפים, עושים מיליונים, מיליונים על מה? על התמימות של הציבור. בוא אני אחזיר לך את האהבה שלך, אני אביא לך אהבה חדשה, אני אביא לך זה, והיא מסכנה, שמה 3,000 שקל, תחזירי לי את האהבה. הוא השתבח שם הולד. לא להתעסק עם זה, השם מרחם ויציל. תמים תהיה עם השם אלוהיך. למה? הקדוש ברוך הוא, אתם יודעים איך הוא נפגע מזה? נפגע, כמובן אני משתמש במילה לא נכונה כל כך, אבל זו מילה שאנחנו רגילים בה. אומר לך, בני, אני פה, נשמה, תפלל אליי, מה אתה הולך למשוגעים האלה? מה אתה צריך את הכישופים, השם מרחם, איזה דברים הם שמים שם בתוך התה, בתוך המשקה? בעלה לא אוהב אותה, היא הולכת למחשפה, לא יודע אם קורא למחשפה, לכל האלה מה זה, אומרת לו, שימי לו כזה וכזה בקוס תה שלו, הוא יאהב אותך. אולי תגידי לה שתתחיל לכבד אותו, חשבת על הרעיון הזה? שתתחיל להתנהג אליו יותר יפה? כאילו היא תשים לו עכשיו בקוס תה ותגיד לו, כך הנה, תקלל אותו, מה זה יעזור? מה זה הדברים האלה? כאילו נחש בישראל, מרן בשולחן ערוך כותב שאסור ללכת למגלי עתידות. לא ללכת למגלי עתידות. תמים תהיה עם השם אלוהיך, כי אין עוד מלבדו, אחים יקרים. כל הדברים שהספרתי לכם עכשיו, עין הרע ולא עין הרע, אין אף אחד בעולם, אם אתה עם בורא עולם, אין עוד מלבדו. מה זה אין עוד מלבדו? גם עין הרע זה בורא עולם. אין כוח בעולם מבלעדי השם יתברך. אין כוח בעולם מבלעדי השם יתברך. אל תפחדו משום דבר, רק ממנו יתברך. אנחנו נכנסים לסרטים, זה נכון שיש מזיקים ויש טילים ויש רמאים, אומר לך הקדוש ברוך הוא נשמה, אני מעליך, רק תקרא לי. מה אתה הולך עכשיו לכל מיני דברים אחרים? אתה מחפש קיצורי דרך בכל מיני דברים שבסופו של דבר חס ושלום יכולים לפגוע בך. בוא איתי. אין עוד מלבדו. אף אחד בעולם לא יוכל להרע לך. אם אתה הולך עם האין עוד מלבדו הזה, שרק י' ו-א' ו-ו' ו-א'. בורא עולם אתה אחד יחיד ומיוחד, אף אחד לא ייגע בי. אף אחד בעולם. זה רוצה להרע, זה רוצה להזיק, זה רוצה פה, זה רוצה פה, זה דרכו של עולם. אני תמיד אמרתי לעצמי, אני, יגאל כהן, ירצה להיות הכי טוב בעולם, שאני לא רוצה שיהיו לי שונאים. לא רוצה שיהיו לי שונאים, לא רוצה לפגוע באף אדם. לא רוצה לגרום רע לאף אדם. ככה חשבתי לתומי, בתמימות, שלא יהיה לי שונאים אף פעם. וכתוב אתה מגלה שזה שונא אותך, סתם. אז מה תגיד? יו, שלא יסתכל עליי, שלא יעשה עליי עין, אין עוד מלבדו. אני הולך עם בורא עולם. מה אתה רוצה בורא עולם? אני הולך איתך נשמה. אני הולך עם בורא עולם. מה יש לי להסתכל על אנשים אחרים? מה יש לי לפחד מאנשים אחרים? את הסגולה הזו אני אוהב.